104.70. קחי, תבדקי לי כמה נשאר שם. כרטיסים של דרי? אין לנו כאלה, מאמי. מה? דרי כבר לא בממשלה. וואו. זה לא מספיק. אז פשוט יוריד מצרכים. כן, קראתי כמה חבילות. עכשיו יש תקציב לחתולים. זה משתלם. בסדר. ביי ביי. תסתכלו לו בעיניים. ממשלה שמרעיפה ילדים ומעלה מחירים, אין לה זכות קיום. ש"ס.